השידור היומי ה-21 בפברואר 2011, יום שני, שעת צהריים בחוף גלילה והמרינה אשקלון, כאן צלם ים עם הסרף ריפורט. השמיים התבהרו, עלייה בטמפרטורות והרוח עדיין חזקה, 20 קשרים מערבית והים סוער. הכוח הרב של זרמי הים שוטפים את רצועת החוף ואינם מאפשרים תנאי גלישה קלים. בדלילה החוף אינו מסוגל להחזיק את גובה הגלים ואינו מייצר תנאי גלישה טובים. המקום היחיד שיהיה ניתן לגלוש בו היום יהיה חוף המרינה. הגלים ברובם סגורים, אבל מדי פעם יש יציאות טובות. מחר יום שלישי תחל עלייה נוספת בטמפרטורות, גובה הגלים ילך וירד בהדרגה, אבל יאפשר תנאי גלישה מושלמים לאורך כל היום. עם רוח מזרחית הצפונית קלה, צפוי לנו יום גלישה איכותי. ביום רביעי עלייה נוספת בטמפרטורות עם זרמים נמוכים. אנחנו כמובן נשוב ונתעדכן עד אז, המשך יום טוב לכולם, להתראות.